הוא התעלף לארץ כמו חטף מכת מקל כשהם באו מהמם את האוטו לעכל רק פתאום הוא השתתח על הארץ הטובה מס הכנסה לקחו לו את הטוסטר המיובא מחלקת הגבייה לקחו לו את הפריג'ידר הוצאה לפועל את המיקסר ואת הגדר רעפים לקחו נושים את הגג הם כבר פרקו את הרדיו והטלקס השכנים מזמן ניתקו הוא התעלף לארץ אבל התאושש צ'יק צ'ק כשנזכר שיש זהב עוד וגם תכשיטים בבנק שמה זה שמור בטוח כמה מיליוני שקלים נעולים הם בכספת שבבנק הפועל כל הכבוד! כל הכבוד!